היום החקירה שאנחנו נצא אליה היא איך יקומו המתים, האם הם יקומו עם בגדים או שמא יקומו בלי בגדים. מצד הסברה היה נראה לומר שאם בלו התכריכים כמו שהתבלה הגוף, אז מאלה הגוף יהיה לו תחיית המתים, אבל התכריכים יהיה תחיית המתים. מן הסתם שזה כמו תינוק מרחם אמו, כמו שתינוק יוצא מרחם אמו בלי שום לבוש גשמי, אז גם יעמדו מהאדמה בלי שום לבוש גשמי, התחיית המתים אמורה להיות לגופות ולא לתכריכים. אלא אם כן אנחנו נחדש שזה משום כבוד הבריאות. הגמרא אומרת בברכות בדף י' א', שבת פ' א', שבת צדיק ד', גדול לא תעשה, גדול כבוד הבריאות שדוחה לא תעשה שבתורה. אז יש לפעמים אם אדם עכשיו נמצא והבגד שעליו הוא בגד עם כלאיים, אז ובן אדם יוצא עכשיו לקרמלית, אז חז"ל אמרו שמעיקר ההלכה אסור לו להתקדם עם הכליים האלה, אסור לו לקיים אותם עליו. רק מה לעשות? גדול לא תעשה, גדול כבוד הבריות, דוחה לא תעשה שבתורה, ואז הוא צריך להוציא את לא צריך להוציא את הבגד ולהישאר ערום, אלא ממשיך וחוזר הבית. אבל קצת הטריד אותי המאמר הזה, סתם במאמר ממוסגר. מה זה גדול כבוד הבריות שדוחה לא תעשה שבתורה? איזה לא תעשה זה דוחה? לא תעשה דרבנן. זאת אומרת שרבנן אמרו שלא יוציא ויטלטל אדם לרשות הרבים, אז ממילא, לקרמלית, אז ממילא את זה אמרו שמותר לו לקיים עליו. אבל אם הוא יצא עכשיו לרשות הרבים, אם יש עליו בגד כליים, חייב להוריד אותו ממנו, שנאמר נצא אין תבונה נגד השם. אז קצת הטריד אותי המאמר, מה זה גדול כבוד הבריות שדוחה לא תעשה שבתורה? זה רבנן, מה לא תעשה שבתורה? מה זה שבתורה? אלא שהתורה אמרה וכל אשר ירוך. והתורה אמרה לא תסור ימין ושמאל. אז כשחזל באו ואמרו שמדובר כאן על קרמלית, אז קרמלית כמובן מקום שהוא מהתורה מותר לטלטל בו, ובאו חזל ואמרו כיוון שהוא דומה לדאורייתא, אז גזרו גם עליו. כאן באופן שהוא נמצא בקרמלית, ויש עליו בגד של כלאיים, אז חז"ל אמרו, גדול כבוד הבריות, תלך הבית עם הבגד כלאיים עליך, תגיע הבית, תוריד את החולצה, תוריד את המכנס. אבל אם אתה נמצא בדאורייתא, שזה טלטול, אסור לך ללבוש את זה, אז חייב להוריד את זה אפילו ברשות הרבים. בכל מקרה, מה שיצא מכאן, שאתה רואה שסוף סוף יש כאן שתי צדדים לומר. או שנאמר, וכך היה נראה בעיניי בראשית ההשקפה בפשטות גמורה, שיקומו עם בגדים. למה שלא יקומו עם בגדים? למה הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה בושה לבריות? אז גדול כבוד הבריות, שדוחה לא תעשה שבתורה, אז מן הסתם שהם יקומו עם בגדים. או שנאמר לידך גיסה שהם יקומו בלי בגדים. ואיך אנחנו נאמר שהם יקומו בלי בגדים? אם נניח שלפני תחיית המתים כבר ימחה יצר הרע מהעולם. הגמרא אומרת במסכת סוכה בדף נ"ב עמוד א' שעתיד הקדוש ברוך הוא למחות את יצר הרע, העברתי את רוח הטומאה מן הארץ, ולא רק את יצר הרע, הוא ואשתו ורעייתו וכל הבאים מכוחו וכל הגונדה דילה, את כולם עתיד הקדוש ברוך הוא להעביר מן הארץ. קצת ישאיר, אומר הזוהר, זוהר תולדות קופלמת ח', שעתיד הקדוש ברוך הוא להשאיר מעט מהיצר הרע, שיהיה חדוות הדשמעתתה. איך יהיה שמחה בלימוד בלי יצר הרע, צריך קצת יצר הרע בלימוד. וגם שיהיה, חז"ל אומרים אותו דבר, שיהיה פריה ורבייה. כי בלי יצר הרע אין פריה ורבייה, לא ככה אומרת הגמרא ביומה בדף סמך ת' שקלעו חכמים את היצר הרע וחיפשו ביצה מדן ועד באר שבע ולא מצאו. אז כיוון שלא מצאו, אתה רואה מכאן שיצר הרע, יש חלק טוב ביצר הרע. וזה שמה שמרן החידה תיקן לנו בכל התפילות, עוד מעט בהקפות, בימים נוראים מתפללים ותפריד מעלינו, צד הרע שביצר הרע, משמע יש לו גם צד טוב ליצר הרע. את הצד הטוב הקדוש ברוך הוא לא יעביר לעתיד לבוא, כי אנחנו צריכים אותו. ואמרנו שגם אחר כך בתחיית המתים, לפי הרמב״ם בפירוש המשניות, בהכרח שיביאו ילדים גם אחרי תחיית המתים. דיברנו על זה כשהתחלנו את השיעורים האלה. ולשיטת הרמב״ם, מלך המשיח ימלוך, ימות וימלוך בנו תחתיו. ימות הבן וימלוך הנכד תחתיו. ככה הוא כותב. אז אם זה ככה, גם לעתיד לבוא, גם בזמן תחיית המתים, חייב ובהכרח שיהיה יצר הרע כדי להביא ילדים. איך תביא ילדים בלי יצר הרע? צריך שיהיה קצת גיצים של היצר הרע, שהוא יעזור לאדם כדי להימשך לאשתו, כי אם לא יצר הרע, הוא לא נמשך לאשתו. על זה דוד המלך אומר, אין בחטא יחמתני עם מי. מה זה בחטא?
שלא יכול להיות בעולם, אפילו האדם הכי קדוש והכי טהור בעולם, אם לא היצר הרע זה מה שמתניע את האוטו, הוא לא יכול לבוא על אשתו. כדי לבוא, כדי לקיים את המצווה, צריך מעט יצר הרע בחטא. על זה דוד המלך אמר שכמה שאבא שלו ישי היה צדיק וקדוש, הגמרא אומרת עליו שבא דף נוני ובבא בתרא י"ז, שהוא מת בעטיו של נחש, עדיין היה איזה משהו גיץ. ועל זה הוא קרא לגיץ הזה חטא. בערך של דוד המלך ובערך של ישי בחטא יחמת נעימי, על זה קרה לזה חטא. על כל פנים, אתה רואה מכאן שבהכרח צריך לומר, שגם אם נאמר שלעתיד לבוא, כשיהיה תחיית המתים, הקדוש ברוך הוא יעביר את יצר הרע לגמרי, הרי מהרמב״ם ראינו שימשיכו להביא ילדים אחר כך, אז איך יכול להיות שהוא יעביר אותו לגמרי? אלא צריך לחלק שהוא יעביר את הצד הרע שביצר הרע, ואת הצד הטוב שביצר הרע הוא ישאיר לנו. אנחנו נזדקק לצד הטוב שביצר הרע. אז עכשיו, אם נניח, כמו ההנחה הזאת השנייה, שבאמת מדובר שכשיקום בתחיית המתים, הקדוש ברוך הוא ימחת יצר הרע מהארץ, לא יהיה זר בעיניי לפרש שיקומו ערומים. ולמה? כי אז אנשים יהיו כמו אדם וחווה קודם החטא. ואצל אדם וחווה קודם החטא כתוב, והיו שניהם ערומים, האדם ואשתו, ולא התבוששו. אז אולי גם ככה יקומו בתחיית המתים, וכמו שאדם מסתכל על האף, כמו שאדם מסתכל על היד, זה יהיה כמו מקומות מגולים. אז אין בזה שום בושה ושום מבוכה. אולי ככה צריך לומר, וראיתי גם במדרש אגדה, במדרש בובר, שם על הפסוק שהזכרתי, מלמד שלא ברא להם הקדוש ברוך הוא לבושים והיו כבהמות, היינו מהלכים כמו בהמות, ולא היו מתביישים מראיית ערוותן לפי שלא היה להם יצר הרע. אז הנה ראיה ניצחת שהבושה באה מצד היצר הרע, ואם נאמר שבאמת לא יהיה יצר הרע לעתיד לבוא, והכוונה לחלק הרע שלו, כי החלק הטוב עדיין נצרך לנו, כי חייבים להמשיך להביא ילדים, ובהכרח צריך להגיד שהחלק הטוב יישאר, שלפחות איזשהו חלק מהיצר הרע יישאר. ולמה? כי מוכח להדיה בשאר הגלגולים, שכשהגיע משיח, העולם יחזור רק למצב של לפני חטא אדם הראשון, אבל עדיין הוא לא יהיה מתוקן. יש ניצוצות, וכל מקום שאנחנו אומרים ניצוצות קדושה, אנחנו מדברים על נשמות. יש רפח ניצוצים, שזה אנחנו מתקנים על ידי התפילות. יש מחלוקת בין הגובי, עץ חיים, דף סמך זין, עמוד א' בהגובי, לבין הבית לחם יהודה, שמה במקום. האם אנחנו מתקנים גם רפח ניצוצים בעניין מצוות? הגובי כותב דווקא תפילה, הרב בית לחם יהודה, שזה הרב יהודה פתאיה, כותב שגם במצוות מתקנים רפח ניצוצים. זה תיקון אחד. חוץ מתיקון רפח, שזה התיקון של שבירת הכלים ומה שהיה כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וזה אנחנו נמצאים כאן לברר את הרפח הזה, שלשיטת הרשש בכל ברכה זה רפח. מלך העולם עולה עד רום המעלות, עושים ייחוד אב וסק דאק, ויורד משיכת המוחין, ירידת המוחין לכל הפרצופים, כל פרצוף לוקח את החלק שלו עד שיורד למברך. זה מי שיודע לעשות מטבע ברכה. מי שלא יודע, סתם בוכתה שהכל, בוכתה אדמה, בוכתה, בלי ברוך אתה ובלי כוונות ובלי כלום. טוב, עוד חזון למועד שנלמד בעזרת השם ונזכה ולדעת את מטבע הברכה של הרשע, שזה אחד מהעניינים החשובים ביותר בקבלה. כמעט אין לך דבר שמברכים שאין את המטבע הברכה. מה זה כמעט? אין ברכה בלי. אין ברכה בלי המטבע הברכה של הרשע. וזו סוגיה מרכזית בתורת הקבלה. עוד חזון למועד שנהיה גדולים. אבל בינתיים אנחנו עדיין קטנים, ואנחנו רואים מכאן שיש בירור של רפח, וחוץ מבירור הרפח, יש עוד בירור שזה של הנשמות שהאדם הראשון הפיל בקליפה מהחטא שלו. אז הנשמות האלה התחלקו לכמה חלקים, חלק מהחלקים הוא השאיר בעצמו, היה להם כוח להחזיק בו למרות שהוא חטא, חלק מהנשמות הוא הוריש לקין והבל, חלק מהנשמות פרחו ממנו, וחלק מהנשמות ירדו לקלי, רוב רובן של הנשמות ירדו לקלי. ואם הם היו אחוזים בראש של האדם דקדושה, נפלו לראש דאדם דקליפה. היו אחוזים ברגל של האדם דקדושה, נפלו לרגל דאדם דקליפה. זה כאילו שתי צורה,
צורה של שתי בני אדם, כביכול, זה אדם דקדושה, זה אדם דקליפה, כל הנשמות ירדו למטה לתוך הקלי, ועכשיו צריך לעשות להם בירור. זה בדיוק מה שהגמרא רומזת, אין בן דוד בא, סמך א' מסכת יממות, עד שיכלו נשמות מהגוף. איזה גוף? מהגוף של הקלי, צריך להוציא את כל הנשמות משם. ויש מי שאומר לא, חס ושלום, מהגוף, הכוונה למעיים דמלכות, היינו, ממנה צריך להחלוט את כל הנשמות, אבל שם אין נשמות, אם לא העלו מהקלי אל המלכות. ולכן בכל מקרה המאמר אמיתי, בין אם תפרש על הקלי, בין אם תפרש על המלכות, בן דוד לא יגיע עד שיכלו נשמות מהגוף, לכן כל כך הקפידו על עניין פריה ורבייה, כי הוא גם מעכב את הגאולה. ויש לי על זה עריכות, ובהזדמנויות דיברנו חלק מהירורי הליבי שהיה לי בסוגיה הזאת, ועוד חזון למועד להעריך בזה. על כל פנים, הנשמות שנפלו לתוך הקליפות, צריך לברר אותן. כותב רבנו מרחו בשער הגלגולים, שכשהגיע משיח צדקנו, יש נשמות בתוך הקלי, שאי אפשר לברר אותן עכשיו בגלות בשום צד ושום אופן, אפילו אדם יהיה לו נשמה מאוד גבוהה, ואפילו יהיה לו מעשים במסירות נפש עצומים, הוא לא יצליח לברר את אותם נשמות מהקלי. אלא רק שיבוא משיח צדקנו, ואז יתברר קצת הקלי, אז ממילא הקלי יתמצקה, אז יהיה אפשר להוציא את אותם נשמות מהקלי. בהכרח שלפי המהלך הזה, ברור שכשיבוא משיח ימשיכו להביא ילדים, כי צריך להוציא את הנשמות האלה מהקלי. וגם לפי המהלך הזה, בהכרח שלא הקלי תתקלה לגמרי כשיבוא המשיח, כי עדיין מביאים ילדים. אתם איתי? אתם מביאים את הסוגיה? לא, התעברו. אז ממילא פשוט וברור שצריך לומר, שכשיבוא משיח צדקנו, יהיה עדיין תולדות, ויהיה עדיין חלק, קצת חלק מהיצר הרע. לפי זה, שתי הבנות. או שנאמר שמדובר כאן על העובדה שיקומו בתחיית המתים עם בגדים, והסברה הייתה שגדול כבוד הבריות, גדול כבוד הבריות, שדוחה לא תעשה שבתורה, שאפילו התירו לא להיות עם בגדים ברשות הרבים, כדי שלא יתבזה אם יש עליו כליים, זה מדי רבנן, כשזה בקרמלית, מה שהזכרתי, אבל כדי שלא יהיה ערום. ברשות הרבים, אז התירו לו אפילו לעבור על כלאיים במקום דה רבנן, או הכלאיים דה רבנן, או הכרמלי דה רבנן, והתירו לו כדי שהוא לא יצטרך להתבזה ולהיות ערום ברשות הרבים. אז אם ככה, יש צד לומר שיקומו עם בגדים וינס, לא רק הגוף יהיה לו תחיית המתים, גם התחריכים שנקבר איתם יהיה להם תחיית המתים. כי אין שום סברה בעולם לומר שתחריכים לא מתבלים בקרקע, בוודאי שמתבלים בקרקע. זה גם הטעם למה קוברים בכלי פשטן. כתובות דף ח' מסכת מועד קטן, כ"ז עמוד ב', גם ח' עמוד ב', זה כתובות ח' עמוד ב', כ"ז עמוד ב', מועד קטן. בראשונה היה קשה בעיני האנשים, המיטה של המת יותר מהפטירה שלו. למה? היו צריכים לקנות לו תחריכים. תחריכים היה עולה הרבה כסף. היו עוזבים את המת ובורחים. עד שנהג רבן שמעון בן גמליאל ביזיון בעצמו, לא יודע אם הלשון שם זה ביזיון, נהג זלזול בעצמו, שאמר תוציאו אותו, הוא הסכים שהוציאו אותו, יש מי שאומר הוציאו אותו, יש מי שאומר הוציאו מישהו מבני משפחתו, בכלי פשטן פשוטים. ואז ממילא בכלי פשטן פשוטים אפשר להוציא. ראו את זה כל העם, התחילו כולם להפסיק עם תחריכים יקרים, וכולם כדי לא לבייש את מי שאין לו, יצאו עם כלי פשטן פשוטים. שואל פשוט צלמת חיים של הרב זוננפלד, שאלה מדהימה שאלו אותו. הרי לפי הקבלה צריך לכתחילה שיהיה כלי פשטן, שיהיה תחריכים מפשטן. זה לפי הקבלה. אני לא יודע מה חבר'ה קדישה עושים היום, וכדאי לעמוד על המשמר, שלא יבוא שלא יהיה, שזה יהיה רק הלכתא למשיחא, או רק דרוש וקבל שכר, אפילו לא הלכתא למשיחא. שאם בן אדם עכשיו, בדרך כלל מי שלא שואל ולא מדבר בחבר'ה קדישה, הם עושים לו את מה שנקרא תוכנית, איך אומרים את זה? לא יודע אם ברירת מחדל, אבל תוכנית אפס, נקרא לזה, בלי שדרוגים. אדם הולך לבית מלון, לא רוצה לשדרג? לא רוצה לשדרג? רוצה לשדרג. מה, תביא לנו רואה איזה? קפה ועוגה? אנחנו רוצים גם ארוחת בוקר. מה, ארוחת בוקר? תביא את הסוויטה. מה אתה מביא לנו רגיל? מה, אתה מביא לנו רק סוויטה? תביא לנו גם פנסיון מלא. מה אתה מביא לנו? חצי פנסיון? אחרי זה תביא לנו גם... תביא את הכל, משדרג, משדרג. אדם קונה עכשיו מכונית. מה, עד שקניתי מכונית, אני לא זה?
קונה בית, מה אני לא אעשה, עכשיו עד שאני קונה בית, אני לא אעשה ריצוף חדש לבית הזה? שדרגים, שדרגים, היה איזה אחד בנה את הבית שלו, אז התקשר אליי להגיד, אשתי משגעת אותי, רוצה לשדרג פה, רוצה לשדרג שם. אמרתי לו, תשמע איפה אתה גר? אמר לי, במרכז באיזה מקום. אמרתי לו, הכי טוב, תגיד לי אשתך שתלך לבית של רב שטיימן, תגנוב רעיונות. כנס שמה, תראה, הכי טוב, תגנוב, אין הרבה מה לגנוב רעיונות שמה. שתגיד תודה מה שיש. בכל מקרה, אתה רואה שאדם עכשיו קונה פלאפון, קונה אוטו, קונה בית, כל זה הוא משדרג. עכשיו אדם הולך וקובר את מתו, למה אתה נותן להם לעשות את הכל לחברה קדישה? הם עושים את הכי הכי, הכי פשוט של הפשוט, שלפעמים לפי הקבלה גם זה נורא. צריך לשדרג. איך משדרגים? בוא טוב, תגיד לי מה לשדרג, מה יש לשדרג? אוהו, יש מה לשדרג, אוהו. אז מה צריך לעשות? קודם כל, להשיג את הספר, מעשה מרכבה, מרכבות פרעו. בעזרת שם אני מאמין שזה החלק הראשון שייצא מהסט הזה. רציתי להוציא את כולו ביחד, אבל כנראה שאנחנו לא רוצים יותר למשוך את הלידה של הספר. אז כנראה שזה הספר הראשון שייצא בלי נדר. ומרכבות פרעו, שם כתבתי את כל העניינים, את כל המנהגים, את כל מה שאני זכרתי וידעתי, והיה לי זמן גם להתעסק בסוגיה הזאת, כל מה שקורה עם הפטירה, וזה ממש אוצר בלום של כל העניינים לפי הקבלה. כדאי שכל אחד יעשה לעצמו צבעה, זה גם סגולה לאריכות ימים, ויעשה לעצמו צבעה ויכתוב בדיוק, אני רוצה שעשו ככה, שעשה ככה מחלוקת. יש בפוסקים ממי ההוצאה של הקבורה, מהבנים או מהמת? והרשב"א כותב בחלק א' פשוט שזה של המת, לא צריך להוציא את זה על הבנים. זאת אומרת, המת השאיר עזבון, השאיר כסף, מהכסף הזה עושים לו את הכל. אז ככה שאתם לא עושים לי טובה אם אתם עושים לי את מה שאני ביקשתי, כי זה מהכסף שלי גם ככה. לא תמיד עושים את רצונו, אז עדיף לסדר את הסוגיה הזאת לפני שהוא נפטר. בכל מקרה, נשאל הרב חיים זוננפלד, הרי לפי הקבלה יש בזה מעלה גדולה להיקבר בכלי פשטן שאין בהם אפילו חוט אחד מצמר או מכל חומר אחר. רק פשטן, וזה גם מה שהיה אצל יוסף הצדיק, שהלביש אותו פרעו בגדי שש. ולמה שש? מי שיש עליו כלי פשטן, אין שום רוח רעה, שום מקטרג, שום מסטין, שום חיצון, יכול להרע לו. ולא רק במותו, גם בחייו. רק מי יתחיל לעשות לעצמו בגדים מפשטן? כל הבגדים, אני מדבר מקאבו לרסו, כל הבגדים שלו, כולם זה פשטן. אין שום דבר, חוט אחת לא מפשטן. זה מועיל למתים לשמור עליהם מהחיצונים שאורבים להם ורוצים לקחת חלק קומיסיון מהאחוזים של המת, מהאבונות שלו. אז היום, אני לא יודע מה חברי קדישה עושה, כמובן שהם לא עושים את זה כמו שצריך. אז כדאי לקנות, זה עולה קצת יותר יקר, אולי 300-400 שקל. חליפה מה זה? 400? אז בוא, תעשה רשימה של כל אלה שרוצים, נעשה קנייה מרוכזת, תהיה יותר זול. 400? 400, ואם לא 400, במה קוברים אותם? יפה. למי זה הבאת את זה? לאביך, זכה. אז הנה, זכה. 400 שקל, רבותיי, כסף עובר לסוחר. תשיגו את ה-400 האלף, תחסכו. תחסכו. כדאי מאוד לעשות את זה, זה מועיל מאוד מאוד. אולי אני אעשה לכם שיעור על זה. אתם יודעים מה, אולי פעם אני אעשה שיעור על זה, כי כבר התחלתי לכתוב על זה, אז חבל, נעשה על זה בלי נדר שיעור, על פקדי פשטן, למתים. כדאי לעשות את זה. לא רק למתים, גם לחיים, רק בחיים כמעט לא מצוי ללכת עם זה היום, אז לפחות למתים, להביא בגד פשטן. הבגד פשטן, מה שמועיל בו, לא רק שהוא מועיל לחיצונים, הוא גם מרכיב מהר ונרכב מהר. הוא מרכיב את הגוף מהר, והגוף נרכב מהר, ואנחנו רוצים שהגוף ירכב מהר, כדי שאז ממילא הוא יעלה למעלה ולא יהיה לו שום דינים עליו. רבי לויטס אומר, מאוד מאוד הווה שפל רוח שתקוות אנוש רימה, אדם מקווה להיות רימה כדי שיוסר מעליו הדין. ולכן בגדי פשטן זה הלך התחילה, ככה צריך לעשות, כל אחד ידאג לעצמו, ויכתוב צבאה בדיוק מה שיעשו, מי יצא, אם הבנים יוצאים, אם לא יוצאים, אם בגדי פשטן, 10 טבולי יום, יעשו לו את ההקפות, את כל הענה בכוח, יזרקו מטיל של כסף לתוך הבור, ולבני הפלגשים אשר לאברהם, נתן אברהם למתנות, וישלכם מעל בנו יצחק קדמה אל ארץ קדם. יעשו את זה 7 פעמים עם הכוונות וענה בכוח. בקיצור, כל מי שיודע את כל הטקס, לא יודע אם הייתם פעם בקבורה של מקובלים. כנראה שמה שאנשים היום עושים להם זה העיקר, הראש חבר'ה קדישה, אני יודע איך נגיד קוראים לו יחזקאל, איך?
יחזקאל שטוטנשטיין. אז זה אומר, חזקאל שטוטנשטיין, אוי אוי, מחדקשים אותך, תמחה לנו ולחבר'ה קדישה, אם עשינו משהו. הוא לא מוכל. הוא לא מוכל. מה עשיתם לי? איך עשיתם לי כזאת טהרה? איך הלבשתם אותי בדברים האלה שהחיצונים יכולים עליי? איך אתם... הוא לא... ואחרי זה הולכים ולוקחים את הירקרק חרוץ והכל... עד שכל מסתדר, עד שיקחו גם אותו. אז אתה רואה מכאן, צריך מאוד להתעורר לסוגיה, בעזרת השם כשיצא הספר מרכבות פרעה, במעשה מרכבה, תוכלו לראות את כל הסוגיות בפנים, ולהתחיל לאט לאט להכין את עצמכם, באותה דרך שעתידים כל הבריות ללכת באחרי 120, שיהיה לכם מוכן בדיוק את כל מה שתצוו אחריכם. על כל פנים, אתם רואים מכאן שיש שתי אופציות להגיד. אופציה אחת, שיקומו עם הבגדים, אופציה, כי גדול כבוד הבריות, והקדוש ברוך הוא יעשה נס לא רק תחיית המתים לגוף, גם תחיית המתים לבגד, כי גדול כבוד הבריות. או אופציה שנייה, היצר הרע כבר ימחה מהארץ, ואם הוא ימחה, יקומו ערומים, ולא יש שום בושה ולא כלימה, כי סוף סוף כבר אין יצר הרע, וזה כמו אדם וחווה קודם החטא. אלה שתי הצדדים שהיה נראה לי לומר. אבל בזוהר וירא קט"ז עמוד א', הזוהר כותב שם דבר נפלא. ואז אני מחבר עם מה שאמרתי בתחילת השיעור, ותראו איזה דבר, איזה יופי של הלינק הזה, כמה הוא מתחבר יפה. אז אור כותב שיהיו שתי תחיות המתים. לא משנה, לפי הריטווה יהיה שלוש, ואנחנו עוד עתידים לדבר כמה תחיות המתים יהיו, אבל אז אור כותב יהיו שתי תחיות המתים. בתחיית המתים הראשונה, כולם צריכים, כל בני עולם למות. למה? כי מהגוף שלנו עדיין יש יצר הרע, מזוהמת הנחש. מה היה במעמד הר סיני? אומרת הגמרא, שבת, פי חט, פי תת, שם הגמרא מביאה את כל האגדתות של מעמד הר סיני, נפשי יצא בדברו, אמר אנוכי ולא יהיה לך, כל זוהמת הנחש עברה מהם. כיוון שחטאו בעגל, מיד חזרו כולם כאחד, אני אמרתי כאדם, איך כתוב שם? אני אמרתי, אלוהים אתם, מה אחר כך? ובני עליון כולכם, אכן כאדם תמותון וכחד עשרים תיפולו. מה הוא אמר? אני רציתי להיות כמו מלאכים, אני רוצה שאתם תהיו. העביר מכולנו, הרי כולנו היינו שם, אומרת הגמרא שבועות למתת את אשר ישנו ואת אשר איננו, אז מכולנו העביר זוהמת הנחש, כיוון שחטאו בעגל, חזרה זוהמת הנחש ונדבקה בכולנו. מכאן אני תמיד הייתי תמה, מה פתאום חז"ל אומרים, אסור, לא כדאי להתחתן עם גרים. לכתחילה לא כדאי, אם מזדמן, מזדמן, אבל לכתחילה לא. למה? שקשה להעביר ממנו זוהמת הנחש, וגם אין לו זכות אבות. אז קשה להעביר ממנו זוהמת הנחש. רגע, אבל מה, גם אנחנו לא עבר מאיתנו זוהמת הנחש. גם ישראל חזרה עליהם זוהמת הנחש. אז מה אתה אומר על הגוי? אלא, אינו דומה מי שהיה והתנתק וחזר למי שתמיד היה, מעצם בריאתו. ואנחנו, כיוון שהיה לנו זוהמת הנחש והתנתקה וחזרה, היא התמתקה. אז משהו הרווחנו, משהו הרווחנו בזה. איך שיהיה, יצא מכאן שסוף סוף אדם עכשיו יש בו זוהמת הנחש. כשהוא, אבא שלו עשה אותו, כמו שהזכרתי עם דוד המלך, התערבב בו גם יצר הרע, בהכרח. כי זה חלק בלתי נפרד מהמצווה. אז כיוון שהתערבב חלק של היצר הרע בהכרח, יש בה, הוא אבא שלו עשה אותו, אמא שלו עשה אותו, וגם יש יצר הרע של האבא ושל האמא, כמה קדושים וכמה תאורים שלו יהיו, קצת יצר הרע חייב שיהיה. עכשיו, כיוון שהוא מזוהמת הנחש שהוא עשוי, הוא צריך להירכב. כשהוא נרכב בקרקע, כל הגוף נרכב, ואז הזוהמה מתקלה. אומר הרמק, כל העולמות נהנים ממנו, והקליפה. עולם האצילות לוקח את הנשמה, עולם היצירה לוקח את הרוח, עולם העשייה, דילגתי, האצילות בריאה, יצירה, עשייה. יש לך פה נער נחין, נפש, רוח, נשמה, חיה, האצילות לוקח חיה, ואחרי זה חיה, ואז למטה, נשמה, ואז רוח, ואז נפש, זה העשייה. מה לוקחת הקלי? גם הקליפה צריכה לקחת, לוקחת הגוף. ואז כשהוא נרכב בקרקע, הנחש בא עליו, זה חיבוט הקבר, זה כל אחד לפי מה שהוא צריך לקבל, ולוקח את מה ששייך לו. כשלוקח, נשאר רקב של הגוף, גוף רקוב. נשאר שם מוהל, גם כשאנחנו מעבירים מתים, אם קברו אותם בקרקע, צריך לקחת עם המת חלק מהקרקע. כי המת, יש ליקוויד, נוזלים יש של המת, וגם נוזלים יש ממנו. אז לוקחים גם את הקרקע כשמעבירים מתים ממקום למקום, אם זה לא היה בארון. אז לוקחים גם מהקרקע, כי גם חלק מהקרקע מלמטה זה גם המת, גם חלק ממנו. בקיצור, יש שם כל זה וכל העצמות והכל נמצא שם בפנים.
כשיבוא הקדוש ברוך הוא ויקים את תחיית, יקים את כולם על ידי הטל של תחיית המתים, ירד הטל כמו חמירה בעיסה, כמו שיעור שבעיסה. מתחיל לתפוח, כמו שעושים, האישה עושה בשבת חלה, שמה חלה קטנה, שמה על זה את המגבת, חוזרים, טדאם, פתאום מתנפח. ככה אותו דבר הקדוש ברוך הוא שם את הגשם זלעפות תניף השם, שם את הטל של תחיית המתים, מגלה את שם קוזו, קו אב זין וב, גימטרי הטל, זה השם שאחרי שם הוויה, ואז יורד ומתנפח הגוף, כל הגוף הזה קו. אבל כותב הזוהר שבהכרח גם הגוף הזה החדש יש בו יצר הרע. למה? למה? כי ממה הוא קם? מהגוף הראשון. ממה הוא קם? היסוד שלו, ממה היסוד שלו? נכון, 90% טוב, אבל יש בו גם 10% רע. כי היסוד שלו זה מהגוף הראשון. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הזוהר קורא לזה קו רקב תרווד. זאת אומרת, קף אחת זה מהגוף הראשון. זה היה, ממנו עשינו את כל הגוף, ממנו בנינו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? ממית אתם עוד הפעם. הקף הזה של הרקב תרווד מתקלה, ואז כשהוא קם, הוא קם כולו נקי. לכן צריך שתי תחיות המתים. הבנתם עכשיו את העניין? בואו נקרא לכם לשון של הזוהר, כדי שתראו את נפלאות מתורתו של הרשב"י. הקדוש ברוך הוא, מי להי גוף התחות הרעה עד המתרקב כולה, ונפיק מיני כל זוהמה בשעה. יוצא ממנו כל הזוהמה. וישתער ההוא תרווד רכב דעית בני גוף המיני, ונשאר לו בקבר קצת שממנו הגוף צריך להיבנה. ועד כאן ההוא גוף על השלים, וכשהגוף יקום בתחיית המתים הוא עדיין לא שלם. למה? כי יש עליו מזוהמת הנחש, מהרקב תרווד שהוא קם. לבטר ההוא יאמר רבה, אחר כך ביום הדין הגדול והנורא, והרמ"א כותב שם שיהיה בערב שבת של האלף השביעי, שהוא העולם הבא, אלף שבת של אלף, ערב שבת של האלף השביעי. זה ממש אוטוטו, עוד 200 שנה. אז זה למה שכתוב. לכן לפי החשבון שעשיתי לכם עם הרמב"ן זה עוד 20 שנה. אמרתי לכם, האלף לך של עומו, 200 לא נותרים, עוד 20 שנה צריך להיות קץ של ביתה. החישנה יכול להיות כל יום. זה לפי הרמב"ן, ככה הוא פירש. אז בעזרת השם אני מקווה שבאמת זה יהיה עוד לפני. לכן צריך זיכוך גדול יותר, ובאופן שיתעלה הגוף מהמדרגה שהוא כבר נמצא בה, דכתיב היה יום אחד, הוא יוודא לאדוני לו יום ולא לילה, בהתתמרן כולו, בהפרה כדי בקדמי איתה. וכולם, הקדוש ברוך הוא מגלה את עצמו ביום המשפט, וכולם מפחדים מהדר גאונו, שהקדוש ברוך הוא מגיע, ומפחדים ממנו, מה, במעמד הר סיני הם כולם פחדו. הגמרא אומרת שהלכו כמה קילומטרים אחורה. לא הספיק, עוד נפשי יצא בדברו, הוא רק אמר, אנוכי השם אלוקיך, כולנו מתנו. אין, כולם מתו. אז כל שכן כשהקדוש ברוך הוא מתגלה בעמק יהושפט לעשות דין, כולם מסתתרים במחילות אפר, ומהפחד כולם מתים, שם באותה מחילות אפרה. זה מה שכותב הזוהר. דכתיב היה יום אחד, הוא יוודא לאדוני, לא יום ולא לילה, מתתמרן כולהו באפרה כדי בקדמיתה, כולם מתחבים באפר. מן קודם תחילו ותקיפו דקוצ'ה בריחו, מהפחד של האימה, של הקדוש ברוך הוא, דכתיב, הוא באו במערות צורים ובמחילות אפר מפני פחד אדוני ומעדרת גאונו, ונפיק נשמתי הוא, וכולם מתים בתוך הנקיקים האלה שהם התחבו והסתתרו, הוא מתעכל ההוא תרווד רכב, ואז מתעכל גם אותו רכב שממנו הגוף השני. הגוף השני, הראשון זה אנחנו. השני זה בתחיית מתים, הראשונה, והגוף השלישי זה יהיה בתחיית המתים השנייה. וישתער גוף התדבן את המן ונאורה דילה, כנאורה דשמשה וכזרה דרקיה, ואז יקום הגוף, ואז אנשים לא... קודם כל, כשיהיה תחיית המתים הראשונה, כולם יהיו נדעמים. איזה גוף זוהר, פתאום אח, בלי עצירות, בלי כאבים, בלי מחושים, בלי אח, ממש פרפר, אתה מרגיש מלאך, מלאך. שווה לי שמעולם האצילות עוד יזכו גם לכנפיים. איזה כיף להיות מהאצילות, רבותיי. אז כנראה שיהיה פקקים בשמיים, או שאני לא יודע איך זה יהיה, אבל זה מעניין איך זה הולך להיות. גם ציפור מצא בית, אלה נשמות מהביה, גם ציפור זה נשמה מהאצילות, מצא בית נשמות מביה. שאלה צריכים להיות בבתים, אבל ציפור זה נשמות שעתידות לעוף.
עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות כנפיים לצדיקים, סנהדרין דף למד ב', לא לכולם, רק לאלה שהם נשמות מאצילות. היום אדם יכול לשדרג את עצמו ולהחליף את השורש של הנשמה שלו, הכל כפי המעשים, הכל לפי הכנות הנפש, הכל לפי המסירות, הכל לפי עבודת השם, הכל לפי המוסר, בוודאי שאפשר אחר כך, כבר זה נגמר. בכל מקרה, ואחרי שהם ימותו ויקומו בגוף חדש, הם יהיו נדעמים מה ההבדל בין הגוף הזה לגוף הראשון, שכשעדיין הייתה בו רכב של תרווד של זוהמת הנחש. זאת אומרת, אדם עכשיו גר בשתי חדרים במעלות דפנה, סתם דוגמה, נגיד ניקח בית מת, בסדר? שתי חדרים, מוצבה. עכשיו העבירו אותו, אני יודע מה, לווילה ענקית, בוא נגיד מלכה, משהו ענק, פריחה, וואי. איזה הבדל בין זה? שמיים לארץ. אחר כך מעבירים אותו לווילה עוד יותר גדולה, עוד יותר ענקית, יותר יפה, מול הכותל, לקחו 5 בתים, שברו קירות, עשו מגלצ'ות, משהו מדהים. אז עכשיו הוא בעיניו אומר, מה זה המלכה הזה? מה זה? זה נוהג לרעש לעומת זה. ככה עתיד להיות. עכשיו זה הגוף שלנו, סובלים ממנו. הוא משמין מהר, מתקלה מהר, נהרס מהר. גם שמבשרי איזה אלוה הוא מפליא לעשות, אור החיים סימן וו, הרמה כותב שמה המפליא, כל הפליאה של הגוף, ידה ידה, כולנו יודעים. אבל חוץ מהסוגיה הזאת שהגוף הוא מפליא ומכונה, והעין מצלמה, והגוף עושה את הסירקולציה לבד, הריאות לוקחות את הדברים, מקוריהם כל הדרשות הידועות של החזרות בתשובה למיניהם, אז כל הסוגיה הזאת היא, עדיין הגוף הוא קשה. כשיקומו בתחיית המתים יהיו נדעמים על הגוף החדש שיקבלו, וכשימותו ויקבלו גוף בלי זוהמת הנחש, שמיים בארץ מהגוף הזה שהם קמו, הגוף הראשון שהם קמו. מדהים. עכשיו, לפי זה נמצא שיש לנו פעמיים תחיות המתים. לפי זה צריך לומר שמה שאומר הזוהר, אין צדיקים שווים לאפרם, על איזה תחיית המתים זה הולך? השנייה, כי מה הראשונה הם כן שווים לאפרם. וככה צריך לפרש את הזוהר, שלח לך קופסה מכתת המודבדת, זה זמינה דתחיית מתיה, אפילו כחוטה דסערה לא אהבה מעובד הדעי העלמה, דקולה התאבד בקדמיתה, באותלה, הכל יעבד מהתלה הוא. הוא אומר שלא יישאר אפילו חוט שערה אחד מהגוף הראשון. גם זה צריך להגיד שהוא מדבר על תחיית המתים השנייה, ולא תחיית המתים הראשונה, כי בראשונה כן יישאר. תבינו, כמה מורכב ללמוד זוהר, זה משהו מדהים. תפתחו את הקדמת המערכו לשאר ההקדמות, והודפס גם בהקדמה לעץ חיים, שהוא כותב שלפעמים אנשים לומדים זוהר, לא יודעים איפה המאמר בא, לאן המאמר הולך. אדם עכשיו לומד את הזוהר שלך לך, בא מקשה עליי, הוא לא יודע את ההקדמה של שתי תחיות המתים, והוא לא מכיר את הזוהר והירה קופתת זין. הלך פתח ישר את הזוהר שלך לך, הוא יכול לבוא להקשות, מה אתה אומר שישאר מהיצר הרע? אתה רואה שהזוהר כותב לא יישאר מהיצר הרע. זה לא יישאר מהיצר הרע, היינו בתחייה השנייה, ומה שכתוב שישאר מהיצר הרע, זה מהתחייה הראשונה. והתעבר מנה כל ההוא זוהמה, ולבטר כל ההוא זוהמה התעבר כחמירה, הכל מדובר על התחייה השנייה. ומידך, מה שכתוב בזוהר שלח לך קוף סמך ב', זה היה שלח לך קוף סמך ת', קוף סמך ב', מה מיטתו של האדם, שואל שם הזוהר, מה תועלת יש במיטה? והזוהר אומר, אחית לאפרה, בהגין דהתמח ההוא יצרה בישה מגור. על איזה תחיית המתים זה הולך? אפשר להגיד על שתיהם. למה? גם במיטה הראשונה נמחה יצר הרע, אמנם לא עד הסוף, אבל עדיין נמחה, וגם בשנייה נמחה יצר הרע. ולכן את הזוהר הזה אפשר לפרש על שתיהם. כי הזוהר לא אמר לגמרי, אלא אמר ימחה היצר הרע ממנו. לכן אפשר ככה או ככה. זה למה אומרים בפיוט, יגדל אלוהים חי וישתבח, שיש בזה סוגיה עצומה מאוד, וכתבתי על זה תשובה בשו"ת מרכבות ארגמן, בחלקי, באור החיים, בסימן זין, האם אומרים יגדל או לא אומרים יגדל, חלקתי על הוויה שוויים שהוא כתב, שזה עושה קלקול בשמיים אם אומרים, ומלשונות המערכו זה לא משמע, הבאתי גם את החמדת ימים שהוא כתב שאפשר להגיד אותו, וגם נכנס, צריך להיכנס בהזדמנות ללינק על החמדת ימים, מי הוא היה, אבל על כל פנים יש כאלה שאומרים שרבי יחיאל ברבי ברוך הוא כתב את הפיוט הזה יגדל אלוהים חי, יש בזה מחלוקות עצומות, הפסקי תשובות מביא אולי איזה 10 מאן דאמרים מי כתב את הפיוט הזה יגדל אלוהים חי, אז יש מי שאומר רבי יחיאל ברבי ברוך, ואיך הוא רמס את השם שלו, מתים יחי יעל, אז יש פה יחיאל, ברוך הדעת שם תהילתו, אז יש פה יחיאל, יחיאל, ויש ברוך, אז כאן הוא רמס את השם שלו.
טוב, נראה לי קצת דוחק, בדרך כלל אם רומזים שמות זה בראשי תיבות של, של הבתים, אף אחד לא מכניס את זה ככה באמצע. אז בהזדמנות, האמת שהתחלתי לכתוב על זה שיעור, רציתי לעשות את זה במעלה אדומים, לא נספיק לעשות את השיעור הזה היום, אבל עוד חזון המועד שנעשה את השיעור הזה, ונסביר את הסוגיה על הפיוט המקסים הזה, יגדל אלוהים חי. אני כתבתי בסוף התשובה שאני לא נוהג לומר, כי רבנו הארי אמר לא להגיד, אז אני לא אומר, אבל אני לא מונע מאף אחד אחר להגיד. על כל פנים, בפיוט הזה כתוב, מתים יחיה אל ברוב חסדו. אז מה החסד שיש בתחיית המתים? שאז יקום גוף אחר, גוף משובח, גוף בלי יצר הרע. וזה הכוונת התנא מאוד מאוד, ושפל רוח, תקוות אנוש רימה. למה מאוד מאוד? מאוד מאוד אותיות אדם אדם. מאוד כותבים עם חולם. יש שתי פעמים הוא יהיה אדם. בתחיית המתים הראשונה הוא יקום בתור אדם, ויקום באדם יותר משובח בתחיית המתים השנייה. וכיוון שהמיטה היא טובה לאדם, מהטעם שהזכרתי, על זה אומרת הגמרא ברכות יהודה מודה לב, שדוד המלך הסתכל ביום המיטה ואמר שירה, ברכי נפשי את אדוני. אדוני אלוהי גדלת מאוד עוד והדר לבשת, ושם הוא מדבר על תחיית המתים, ושואל את הגמרא איך ניכר מהפסוק הזה תחיית המתים, והגמרא אומרת מספה דקרא, תסתיר פניך יבעלון ואל האפרם ישובון, ומכאן שדוד המלך ראה את יום המיטה ואמר על זה שירה, מה יש להגיד שירה על יום המיטה, מה כל כך טוב? הוא מתקלה, היצררה שלו מתקלה, זה דבר טוב, ואדם יש בזה עניין, המיטה היא טובה לאדם. נכון שהתהליך הוא מייסר, נכון שהתהליך הוא מבעית, נכון שהוא מחריד, כל אחד סובל את כל הפרוסס הזה לפי מכסת האבונות שלו והציפייה שציפו ממנו בשמיים. אז בוודאי שאין כאן, אותו צער ואותו כמות לכולם. גם בחיבוט הקבר, הבאתי לכם כמה וכמה שיטות, כמה זמן ייקח חיבוט הקבר. יש מי שאמר יום אחד, יש מי שאמר שלושה ימים, אצל שבתאי צבי כותב הרב יהודה פתיה, שברוחות מספרות שחיבוט הקבר שלו לקח 12 שנה. רק החיבוט. עוד לא דיברו. דיבורים. על הדיברות. עוד לא דיברו איתו. על מה דיברו איתו? מכות רצח. 12 שנה עוד לפני שדיברו. עוד לפני הדיבורים. אז אתה רואה מכאן שאין כאן זמן מסוים. מה שראינו שלושה חודשים, מה שראינו ארבעה חודשים, זה אחד שהיה ראוי לו שלושה חודשים, ומה שראינו ארבעה זה אחד שהיה ראוי לו, ויש אחד ראוי לו 12 שנה, ויש אחד גם יותר. כל אחד, הכל לפי מעללו, ככה זה צריך. גם אותו דבר, כל המיטה, כל התהליך, כל אחד לפי מה שהוא, אבל ברעיון הכללי זה טוב. המיטה היא טובה, כי היא מחלת היצר הרע באדמה. האמת שרבי דוד משה ואלי, הוא היה תלמיד של הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, ויש לו מהרי ואלי, מהרד. כתבי מהרד ואלי, מורנו הרב משה דוד ואלי. והוא כותב בחלק א' עמוד קס"א, עוד שלושה טעמים למה המוות הוא טוב. טעם אחד הוא אומר שמוציא את האדם מעבדות לחירות. אם הוא עבד של השם, אדם לעמל יולד, נכון? סנהדרין צדיק ט', אז אם הוא עבד של השם, במתים חופשי, כבר אין יותר עול תורה, עול מצוות, ניסיונות, יצר הרע, אישה. אין כבר את כל זה, אז מוציא אותו מעבדות לחירות. אז יש לו זה, דבר ראשון שטוב המוות. דבר שני שטוב, שפושט את הלבוש החומרי, הנגוף, המעייף, המתיש הזה, שזה הגוף, והולך למשכנות שעננים לקבל גוף אחר. גוף מחשמל, מיסוד דמלכות דנוקבה, שזה גוף אחר מהחשמל, מה שעשה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון אחרי החטא, ומה שהוא בסוד, זיל בקרת, אזיל בנימוסה. לפי העיר, תלך עם הבגדים של העיר. ברומא תהיה רומאי, ככה אומרים, שם כאן אתה עם הגוף, שם אתה עם גוף מחשמל, זה גוף אחר לגמרי. והטעם השלישי שיש טוב במיטה, שהולך ממקום צר וכאור אל מקום רחב ויפה. שאפילו העולם הגלגלים הקרוב לעולם השפל הזה הוא יפה הרבה יותר, לאין ארוך מהעולם הזה. עד שאמר הנביא סור אמרו מנכם ראו מברא אלה, וכל שכן עולם המלאכים, וכל שכן עולם הנשמות, שהוא למעלה. אז לא יודע, כנראה זה הולך להיות מאוד מעניין, כשניכנס לגן עדן בעזרת השם, אחרי 120, פתאום, כל מה ששמענו ביזדים, מילה אחת אפילו לא כמו מה שבאמת. כל כך עצום, כל כך יפה, כל כך אורות, כל כך ריחות, כל כך תענוגים, כל כך נחת, כל כך דבקות, שאין שום משל שיכול לתאר את זה בעולם הזה. כל שכן עולם הגלגלים, כל שכן עולם המלאכים, וכל שכן עולם הנשמות, שזה גן עדן וגיהנם,
אנחנו מדברים במקרה הזה על גן עדן, כל שכן עולם הנשמות. אז ודאי שיש לו לאדם טוב במיטה, והיה הראשון מלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, טוב זה מלאך המוות, מאוד מלאך, טוב זה מלאך החיים, מאוד זה מלאך המוות, שהוא יותר טוב ממלאך החיים. כי יותר טוב, אחרי שאדם צדיק, 120, הולך לבית עולמו, גמר את הקדנציה, בלי גלגולים, עולה למעלה, לא, אין גת, אין גת. כל הגתים נשארים פה. ברוך השם, מלאכים צולים בשר על האש, ברוך השם. טוב, עכשיו חזרה לדידן. אם יקומו עם בגדים או לא יקומו עם בגדים. אם נאמר שאנחנו מדברים על תחיית המתים הראשונה, שעדיין יהיה יצר הרע, כי צריך להביא ילדים ומסתם עדיין יהיה יצר הרע, אז אולי אפשר לומר שיקומו עם בגדים, ומשום כבוד הבריות יקומו עם בגדים. ואם תאמר שמדובר על תחיית המתים השנייה, אז אולי לא צריך כבר בגדים, כי גם היצר הרע האחרון שנשאר לא יהיה שם. אלא אם כן נחדש שההבדל בין תחיית המתים הראשונה לשנייה היא כמה דקות, ואז הבגדים לא הספיקו להתבלות. הבנתם מה אני אומר? אז הגוצ'י, פרדה, הכל יישאר עליהם, אין זה שום בעיה. ואולי זה נוכל לפרש את מה שמצאנו, תכף אני אביא לכם, את הגמרא במסכת סנהדרין, דף צדיק עמוד ב', שאלה קליאופטרה, או, קליאופטרה, בירכתי, נכון? לא. לא בירכתי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. שאלה קליאופטרה המלכה את רבי מאיר, עליו השלום, בעל הנס. ידען עדך יש חיבי, אני יודעת שיקומו המתים. דכתיב, יציצו מאיר כעשב השדה. תראי, קליאופטרה ידע פסוק שאפילו אנחנו אפילו לא ידענו שיש אותו. יציצו מאיר כעשב השדה, יציצו, כמו מהאדמה צצים, ויציצו כל פועלי אבן, צצים, דשאים, ככה המתים עתידים לצוץ. אלא כשאין עומדים, עומדים ערומים או לבושים? בדיוק החקירה שלנו. קליאופטרה חשבה על החקירה הזאת הרבה לפניי. נו, מה אמר לה רבי מאיר? אמר לה, קל וחומר מחיטה. ומה חיטה? גרגיר חיטה שנקברה ערומה בלי המוץ. אין לה תמוץ. היא ערומה, יוצאי בכמה לבושים. צדיקים שנקברים עם לבושים. היינו התכריכים. של 400 שקל. מה, לא ילך לפח 400, צריך להיות איכות. על אחת כמה וכמה. אני חושב קודם כל שהוא נקט חיטה, כי הוא רומז לאדם הראשון שיש מי שאומר שהוא חטא עם חיטה. ככה הגמרא אומרת, ברכות דף מם, סנהדרין דף עין. ולכן אחרי שחטא האדם הראשון, הוא התלבש עם בגדים. כי הוא חטא אכל מעץ הדעת. יש מי שאומר עץ הדעת חיטה היה. אז אם הוא אכל חיטה, אז כמו החיטה יש יוצאת עם בגדים, גם האדם הראשון עכשיו צריך לקבל בגדים, אז עשה לו השם בגדים. ולכן בדווקא הוא נקט חיטה רבי מאיר. ומוכרח לומר שבגדים זה כללה. כי לפני שהם היו אכלו מעץ הדעת, הם היו בלי בגדים. אז בגדים זה כללה. אם בגדים זה כללה, לא יכול לומר שבתחייה השנייה יהיה עדיין כללה. בראשונה עדיין יש יצר רע, צריך לברר נשמות מהקלי, צריך להביא עוד ילדים, צריך יצר רע, יש עוד כללה. אז הבגדים זה רמז. שעדיין לא התקלטה הכללה לגמרי. אבל בתחייה השנייה, בהנחה שהיא תיקח הרבה זמן, והבגדים כן התקלו, ממילא צריך לומר שבתחייה השנייה הם יקומו בלי בגדים, כי הבגדים כבר אין כללה, אין יצר הרע. עקבתם אחריי אחרי המהלך שאני אומר? כן, איתי? בטח? ואחרי הגת או לפני הגת? טוב. אומרים גת זה טוב, בריא. כן, למה? חזק, טוב? המבין יבין. אז עכשיו, כל זה הסוגיה צריך להסביר שמה אמר לה רבי מאיר לקליאופטרה שיקומו? יקומו עם בגדים. לדידן, אולי הכוונה לתחייה הראשונה שיקומו עם בגדים, כי אז עדיין יש יצר הרע, ואז עדיין יש כללה, ובגדים זה כללה, עדיין יש זוהמת הנחש.
כל הסוגיה עד עכשיו, מתחילת השיעור, וחבל שהזמן עכשיו מתקתק, כי אני כבר הייתי בטוח שאני מסיים את זה תוך רבע שעה, את ההקדמה הזו. אבל כל מה שדיברתי עד עכשיו, הכל עירורי דברים משלי. למה? כי מי אמר שיקומו עם יצר הרע, אבל לא מספיק עוצמה של יצר הרע שיהיה להם בושה. יהיה קצת יצר הרע, אבל הקצת הזה הוא לא נורא כל כך שאתה צריך להלביש אותו. מי אמר? מאיפה אנחנו יודעים? אנחנו מדמים, וכי מכיוון שאנחנו מדמים נעשה מעשה, אנחנו מדמים, מנסים להבין מה קורה פה, מגששים באפלה. אבל צריך להחזיר פנים מה שחזל כן מגלים לנו ולנסות למצוא אמיתות. אבל בינתיים, בחקירה שלנו, הבאנו שתי אופנים, או לומר שמדובר פה על שתי תחיות, ובתחייה הראשונה יקומו עם בגדים, ובשנייה בלי בגדים, או שאולי נאמר שאפילו בראשונה יקומו בלי בגדים, והגם שיהיה להם קצת יצר הרע, אז יהיה להם קצת יצר הרע, הוא לא מספיק רע כדי לעשות אותם נבוכים שיהיו בלי בגדים. וגם אם תגיד שעדיין קצת יש כללה, ובגדים זה כללה, רמז למה שהזכרתי, עדיין זה לא כללה כזאת גדולה, כי נשאר רק קו רקב תרווד מהיצר הרע. לא כל כך הרבה קליפה נשאר, קצת קליפה נשאר. בקיצור, הדברים כאן הם עדיין עדינים, וצריך להבחין האם אנחנו מושכים לכאן או לכאן. מובן? תכף נראה. זוהר ויקל, דף קוף חף, עמוד א', אמר רבי שמעון בר יוחאי, זמין קודשה בריחו להלבשה לכל מטייה, לכל אחד ואחד לבושי מרוקמן, לבושי רקמה. כל אחד יקבל רקמה מהקדוש ברוך הוא, כמו ראשון לציון, כולם יהיו. ויתון כולהו וישבחון למריהון בירושלם ולהתחברון תמן אוכלוסין אוכלוסין, כולם יבואו לשם המונים, המונים. וירושלם תתמשך לכל סיטרין, ירושלים תתמשך עד שערי דמשק, יתר ממד יתמשך כתר יתרברו בתמן מגלותה, יותר ממה שירושלים הייתה גדולה, יותר ממה שהייתה גדולה כשהגיעו לגלות וכבשו את ירושלים, את עמון ומואב, לאל בשלון לבושי מורקמן. עכשיו, את קודם כל ראייה, שהשם יעשה להם בגדים. אז אולי זה ראייה שהם יקומו עם בגדים? אולי הם יקומו בלי בגדים ואז יעשה להם בגדים. אנחנו עדיין לא יודעים. אני גם לא מבין, אם תהיה שמש צדקה ומרפא בכנפיה, מה שהזכרתי בסוף השיעור שבוע שעבר, שתרפא אותם עם מומים, צריך שהשמש תראה את היד כדי לרפא אותה, או שאם קמים עם בגדים זה עובר דרך הבגדים? כנראה שאנחנו מדברים פה שהיד השם תקצר, הכל, הקדוש ברוך הוא מסדר את הכל. אין ראייה מהזוהר ויקל כופחף, אם יקומו או לא יקומו. רק כתוב שיעשה להם בגדים. לא כתוב אם יעשה להם בגדים כשהם יקומו, או שהבגדים יבואו אחר כך. טוב, כתובות קוף י' א' עמוד ב', את אותה ראייה מסנהדרין צדיק עמוד ב' עם קליאופטרה ורבי מאיר. אמר רבי חייא בר יוסף, עדיתים צדיקים שיעמדו במלבושיהם, קל וחומר מחיתם, החיתה נגברה, יוצא בכמה לבושים, צדיקים שנגברו בלבושים על אחת כמה וכמה. כתבו שם התוספות, משמע, זה הלשון של התוספות, אני מקריא את הלשון, אחרי זה נדבר, אבל בואו נשמע קודם כל את הלשון של התוספות, תתרכזו. דמשמע שיעמדו בלבושיהם שנקברו בהם, בלבושיהם שהיו רגילים להתלבש בהם בחייהם. עוד הפעם, דמשמע שיעמדו בלבושיהם שנקברו בהם, היינו תכריכים. זאת אומרת, בפשט של התוספות, קמים עם התכריכים. זה מה שהתכוונה הגמרא שם בכתובות, קמים עם התכריכים. כל אחד איזה תכריכים שהביאו לו. אם הביאו לו תכריכים זולים של החברה קדישה, אז הוא יקום עם התכריכים הזולים וילמד את הילדים שלו לקח, השארתי לכם מניות, לא יכולתם להוציא עליי 400 שקל על חליפה של רנואר. מה אתם מביאים לנו תכריכים זולים? או שהוא יראה אותם למעלה בשמיים. תכף נדבר על זה, אם הם... נגיע לסוגיה, רואים, מדברים, מקפידים. יש גם סוגיות. המתים מאוד מקפידים, מאוד מאוד מקפידים. ויש על זה הרבה הרבה קפדות. ספר החסידים מלא בסיפורים כאלה. ועוד חזון למועד, אני אגיע לזה בלי נדר. ממשיכים התוספות שם בכתובות, אבל בירושלמי מסכת כתובות פרק י"ב הלכה ג' אמר רבי לבניו, מעטו בתכריכין שעתידין צדיקים שיעמדו במלבושיהן. משמע, וזה הלשון של התוספות, מעטו בתכריכים אלא בלבושיהם מחיים. מה התוספות אומרים פה? ככה אני גם הבנתי בפשטות. עוד הפעם אני קורא את הלשון של התוספות כשמצ... פוקוס ג'נטלמן, פוקוס.
יש דעת התוספות ויש מה תוספות מביאים מהירושלמי. דעת התוספות קמים בתחריכים. זה מאמר רבי חייא ברבי יוסף עם המשל של החיטה. ממשיכים התוספות ומביאים ירושלמי. זה הלשון בירושלמי בכתובות. אמר רבי לבניו, רבי יהודה הנשיא, מעטו בתחריכים שעתידין צדיקים שיעמדו בלבושיהן. איזה לבושיהן? ממשיכים התוספות ומסבירים את דברי רבי. משמע, מעטו בתחריכים, אלא בלבושיהם מחיים הם קמים. מה זה בלבושיהם מחיים הם קמים? מה הפשט? לא תחריכים. אז איזה בגדים הם קמים? ג'ינס ליווייס. מי שלבש ליווייס יקום בליווייס, מי שלבש קרוקר יקום בקרוקר. לא היה כזה פעם? היה כזה. שמות של שדים. יכול להיות, יכול להיות. אני לא מבין, מה בלבושיהם, מה? ואם אני... ומה, אני קם, פתאום אני אומר, מה שמו אותי עם החליפה הזאת? רציתי את האפורה. איך זה עובד? מה, איזה כללים יש בזה? אולי הקדוש ברוך הוא ישתבח שבו, יבחר את מה שהכי יפה. לא יודע, לא יודע. אז מה, כל הראשון לציון יקומו עם הגלימות שלהם? וכל האלה שבאו עם האמבורג והפרק, יקומו עם פרק והאמבורג? אז אם זה ככה, כבר מעכשיו עדיף כולנו נלך עם פרק והאמבורג, כדי שיהיה לנו אחר כך, מי יודע אם יהיה חנויות, אז אם ימכרו משהו, אם יהיה אפשר להחליף? לא יודע מה הולך פה. רגע, רגע. אני שואל, איזה נס... לא, זה בגן עדן. איזה נס יותר גדול, של התוספות או של הירושלמי? ברור ופשוט של הירושלמי. ולמה? למה? כי גם אם נאמר שהתחריכים התבלו בקרקע, עדיין יש להם רקב קו תרווד לתחריכים. יש להם יסוד שם. אבל הג'ינס שנמצא עכשיו God nowhere, אין לי מושג where, ופתאום ילביש אותך עם הבגדים האלה, שאין להם אפילו יסוד, אין שורש בתוך הקבר, זה נס עצום. זה נס עצום. הגאון רבי סחר בר, היה יליד פולין, והוא חי בערך לפני 400 שנה, זה לפני מרן החידה. הוא נפטר ב-1623, והוא היה תלמיד רב מרדכי יפה, בעל הלבוש, והוא שימש רב באיטליה, והציעו לו הצעת רבנות מפתה בצפת, לא יודע כמה מפתה יכול להיות, אז כנראה שעם חמור ובקטה, אבל הצעה מפתה בצפת, והוא החליט שהוא לוקח את ההצעה הזאת, ובדרך לצפת הוא נפטר, והוא חובר כמה חיבורים מאוד חשובים, גם בהלכה וגם בפירושים של הגמרא. אחד הפירושים הכי מפורסמים שלו זה כמובן ספר באר שבע. מרן הרב עובדיה מביא אותו על ימין ועל שמאל, וכולם מצטטים אותו, כי הוא היה מהקדמונים, 400 שנה, זה בכל זאת משהו מיוחד. גם מרן החידה מביא אותו, בכל זאת הוא חי לפניו. ובספר באר שבע על סנהדרין צדיק עמוד ב' כותב, ואני הגעתי ולא מצאתי את לשון התוספות הזה בירושלמי. אין את הירושלמי הזה, לא מוצא אותו בכלל. ולי נראה לפרש על פשט, מעטו בתחריכים משום שהמרבה בתחריכים מרבה עליו רימה. כמו שכתוב בסוף אבל רבתי, פרק ת' כל המרבה כלים בגדים. על המת מרבה עליו רימה, זה למה צריך פשטן. כי טיק טק הוא מתבלה בקרקע, אין הרבה רימה. או שאולי עדיף שיהיה הרבה רימה, כי אם יהיה הרבה רימה, הוא יתקלה מהר. אם הוא יתקלה מהר, יסור מעליו הדין מהר. צריך לעיין בזה. אבל איך שלא יהיה, ברגע שאני ראיתי את הבאר שבע הזה, קמתי אני לפתוח לדודי. הלכתי לירושלמי, פתחתי את הירושלמי, וזה תוכן הדברים של הירושלמי. תקשיבו טוב, רבי חזקיה אמר, אל תרבו עליי תחריכים ותהיה ארוני נקובה לארץ. דרבי אמר, לא כמה דברנש אזיל ועתי. לא כמו שאדם הולך, הוא בא. כותב הקורבן העדה, הוא המפרש שם, לא כמו שאדם נקבר בלבושו בעולם הזה, הוא חוזר מתחיית המתים, אבל לכן חבל להרבות בתחריכים לחינם ולעבור אל בל תשחית. זה עוד סוגיה. האם אדם שקובר בתחריכים יקרים עובר על בל תשחית או לא? הנימוקי יוסף והר"ן מביאים בסוף מועד קטן כף זין, והשח מביא את זה ביורדה, סימן שינון בית סעיף א', והוא כותב שמה שטוב לקבור בתחריכים משובחים, כי זה מורה שמאמין בתחיית המתים.
בהכרח צריך להגיד שלפי ההבנה הזאת, הוא קם עם התכריכים, כי אם התבלו, מה זה מורה שהוא מאמין בתחילת המתים? איזה ראייה יש כאן לזה שהוא מאמין בתחילת המתים? בהכרח שהתכריכים כן יקומו איתו. רבי אומר, אל תרבו עליי תכריכים, לא כמה דברנש אזיל וואטי, לא כמו שאדם נקבר בלבושו הוא הולך, כנראה שהוא מבין שקם בבגדים אחרים או קם ערום, וחזר רבנן אמרין, כמה דברנש אזיל וואטי, כמו בתכריכים שהוא מת, הוא קם איתם. קודם כל, עין רואה שבאר שבע צדק. אין את הלשון הזאת שהתוספות כתבו בכתובות בירושלמי. מה רבי אמר בירושלמי? לא כברנש אזילואתי. הוא מת, הוא קם, לא עם הבגדים שהוא מת. זהו, זה מה שכתוב. לא כתוב שילבישו אותו עם בגדים מג'ינס שהוא לבש או מאיזה חליפה שהוא לבש. הירושלמי שהביאו התוספות, הם כותבים שכאילו אדם יקום עם הבגדים שלו שהוא לבש ביום יום. ובכלל לא כתוב את זה בירושלמי. בירושלמי רבי, דעת רבי, לא כמה דברנש אזילואתי. לא, יכול להיות שהוא מתכוון רבי שהוא יקום ערום. לא, לא חייב שהוא יתכוון שיקום עם הבגדים. אז צדקו. אולי צריך לומר, וככה נראה לי כדי ליישב את התוספות. מה, התוספות רבותינו הראשונים, חכמי צרפת, לא יכול להיות שטועים. לעניות דעתי ותימה, למה הבאר שבע לא חשב על תירוץ כזה? סתם הקשה עליהם ופשוט נתן תירוץ משלו. למה הוא לא תירץ? מה שעלה על דעתי לומר, שתוספות לא התכוונו להביא את לשון הירושלמי, אלא התכוונו לפרש את דעת רבי בירושלמי. רבי אמר, לא כברנש אזילואתי, אדם לא יחזור עם הבגדים שהוא נקבר. זה מה שרבי אמר. באים התוספות ומבררים את דברי רבי. אז אם מה יקום? אז אם מה יקום? אם הפשט שלא יקום בכלל עם בגדים, אז רבי היה אומר, יקום ערום. למה לא כמו שברנש הולך הוא בא? תגיד, יקום ערום. בהכרח הבינו התוספות שהכוונה שיקום עם בגדים לשיטת רבי. איזה בגדים? איזה בגדים? מה, איזה בגדים? של תקופת משה רבנו? כל דור קם עם הבגדים של התקופה שלו, וכל אחד יקום עם הבגדים של התקופה שלו, ולפי זה צריך לומר שהתוספות מבארים את דעת רבי בירושלמי, ולא התכוונו לצטט את הירושלמי, וקצת תימה על הבאר שבע שלא חשב לתרץ תירוץ כל כך פשוט כמו שעלה על דעתנו. מסכימים עם הסוגיה? מסכימים. על כל פנים, לא, מה פתאום? אסור להקשר, זה עוד משהו שמכה של החברה קדישה. איך קוראים להם קדישה? אני לא יודע. אבל הרעיון זה עוד מכה. אסור לקבור את המת עם תכריכים קשורים. כשמכניסים אותו, לפני שמכניסים אותו לבור, חייב להתיר את הקשרים של התכריכים, ואז קוברים אותו. יש כאלה ככה. מה זה מומיה? מה אתה מדבר עכשיו? לא יודע מה אתה... מה ראית כמה מתים? נו, ומה? מהגת השאלות האלה, מהגת. גת שמנים. יקום, אל תדאג. אל תדאג, יקום. לא, כולם נרכבים, אין דבר כזה. גם מרן החידה נרכב. מה שאמרו זה רקב עצמות קנאה, העצמות לו. ומה שיש צדיקים מועטים שהזוהר כותב שאין ריקבון שולט בהם בכלל, אלה יוצאים מהכלל לגמרי מת המספר. שאפילו מרן החידה כשהביאו אותו לארץ, הרב מרדכי אליהו העיד, שהוא לא ידעו איפה הידיים, איפה הרגליים, כל העצמות היו מפורקות בארון. מרן החידה, עצמות. אז גת... אבל אתה רואה, מרן החידה היה עצמות ולא ידעו, והביאו את זה, אני שמעתי את זה מהרב מרדכי אליהו, והביאו את העצמות, והוא לא ידע איפה, איך קוברים, צריך לקבור אותו עם הראש למעלה, עם הרגליים לכיוון הר הבית, שכשיקומו בתחיית המתים, עומד והולך. רבי מאיר אומר בסוף שער הגלגולים, שרבי מאיר קבור בעמידה, הקדמה למתחת. רבי מאיר קבור בעמידה,
שכשיהיה תחיית המתים, הוא דופק את הארון, טק, ומתחיל ללכת. למה היה מליץ של ישראל בחייו ובמותו? זה אומר שעדיין עוד יש לו איזה קשר. אבל רוב המתים, גם בחוץ לארץ, גם בארץ, קוברים את כולם עם הרגליים להר הבית. אז אלה שקבורים ממזרח, כמו שרוב העולם קבורים ממזרח להר הבית, קוברים את הרגליים שלהם ככה. ואלה שקבורים בהר הזיתים, אז צריך לקבור את הרגליים שלהם מכיוון הר הבית. בקיצור, זה משתנה אם זה ממערב או ממזרח. איך שיהיה, יצא מכאן שלא ידעו איך לקבור את מרן החידה. עם הרגליים איפה? עד שהרב מרדכי אליהו אמר, והביאו אותי, אני הייתי הראשון לציון אז, ואמרתי לו, הרב חידה, הרב חידה, אנחנו לא יודעים איפה הרגליים שלך. אז בבקשה, תיתן לנו רמז. והוא אומר, פתאום שמעו, כל העצמות התחברו. הוא אומר, שתי האנשים שהיו לפניי, הרב פלוני והרב אלמוני, שתיהם התעלפו במקום. והרב מרדכי נשאר רגוע, נמות בניסים, הרימו אותו, עכשיו הרגישו איפה החלק היותר קל. איפה שהחלק היותר קל, שמה הרגליים. חלק היותר כבד, מרגישים. אז לקחו וקברו אותו ככה. ואני חושב, הרב שלמה גורן היה צריך להיות קבור שם גם כן באותו מתחם, ולא זכה, והשאירו את זה ריק, ובא הרב מרדכי אליהו ולקח את שלו ונקבר שם. יש בירושלמי סוגיה עצומה, וזה נשאלתי דווקא השבוע, כתבתי על זה תשובה, בדיוק סיימתי את התשובה אתמול שכתבתי אותה. על אדם שאבא שלו נפטר, והוא עשיר גדול, ורצה לבנות מעל הקבר של אבא שלו ביטן. יינות ביטן. רצה ביטן, בלי היינות. ביטן או שער כזה, כמו שעושים לצדיקים. האם מותר? האם אסור? האם הוא יכול לעשות את זה? ואל תגיד לי שאת הכסף אני אעדיף אני אקח לתלמודי תורה, מכירים את זה? כי אני מחזיק כבר תלמודי תורה. שתי כוללים הוא מחזיק, והם זה, מחזיק, מחזיק. ובכל זאת, האבא היה אדם ירא שמיים, האוויר דף היומי, והבן מיליונר, כמובן מכוח האבא, ויפה כוח הבן מכוח האב, כי חוץ ממה שיש לו, הוא גם מקבל את שלו, מה גם בן יחיד, אז עכשיו, לפי זה, הוא מיליונר. והוא רוצה לעשות לאבא שלו דבר כזה, האם אפשר או אי אפשר. אז כתבתי תשובה ארוכה בהלכה, בעזרת השם, שוט חלק וב. עוד לא עשיתי סימנים לשוט חלק וב, אבל זה כנראה יהיה בסוף יורד דעה. ושם התשובה מאוד מעניינת. כמובן, הוא לא מחכמי ישראל, ואמרתי שהדבר קצת מגוחך, מביא לידי גיחוך. אם אמרו, כבן שם שנפרעים מהמתים, נפרעים מהסבדנים, במסכת ברכות אף סמכת ב', וכותב שם הראש, למה נפרעים מהסבדנים? כי אמרו עליו אולי איזה דבר שלא היה בו. עכשיו, כשאדם בא ורואה קבר כזה, חושב זה גדול דור קבור פה, איזה צדיק קבור פה. זה דומה קצת לאמרו עליו דבר שלא היה בו, ואז יפרעו מהמת. כי עשית לו קבר יותר מדי יפה, אולי אקסטרה, אולי 200 מדרגות יותר ממה שמגיע לו. אז למה אתה צריך לעשות לו דבר כזה? איי, אבל הוא לא אשם, מה הוא אשם? רגע, ומה? והמת שאומרים עליו שבחים, הוא כן אשם? אתה רואה שכן כן נפרעים ממנו. גם כאן כן נפרעים ממנו. אז כמובן שיש מקום לחלק בין שתי הדברים. לכן אני אומר, שלא יקבור אותו ככה. הבאתי עוד ראיות לזה, והבאתי מרן החידה, בשו"ת חיים שאל, חלק א', סימן א', עין א', בסעיף ו', שהוא כתב שלא ירבו בשבחים, והיו חכמי ישראל שבכלל נהגו ביזיון בעצמם. איפה הראיה? נדון דידן, רבן שמעון בן גמליאל. מה עשה רשב"ג? נהג זלזול בעצמו, ואמר, אל תקברו אותי בתכריכים יפים. נכון ששם הטעם היה משום תקנה של כולם. אבל רוב המפרשים כתבו שגם לא רצה לנהוג בעצמו כבוד. יש כאלה שלא רוצים שיכתבו על המצבה שלהם הרבה שבחים. יש כאלה מצבים שלא יספידו אותם. יש כאלה מצבים שינהגו בהם ארבע מיטות בדין. בארבע מיטות בדין זה ראוי לעשות את זה. ראוי מאוד לעשות את זה. עם שמירה על המת. שמירה על המת. בפשט שאתם מוצאים שולחן ערוך שמירה על המת זה מפני עכברים. שלא יקרסמו את המת. בסוד שמירה על המת זה מפני החיצונים שלא התקרבו אליו. ואם עוזבים אותו ואין עשרה לידו, או שאין לפחות איזה מישהו ששומר עליו, זה נקרא שומר על המתים, אז החיצונים מתגרים בו. אז לכן צריך גם להקפיד לשים אותו עם בגדי פשטן. כל שכן אם הוא יהיה גם עם בגדי פשטן וגם עם עשרה.
והרב כדורי, אני זוכר, ששמו אותו על הרצפה, והקיפו אותו עם כל הנרות. ולמה על הרצפה? נחת גדול מאוד יש לנפטר ששמים אותו על הרצפה. גדול מאוד. ולמה? נחשב לו סקילה. זה חשוב מאוד שאתם עושים את הצבעה שלכם, לפי כל מה שאני אכתוב לכם, בעזרת השם בספר. תכתבו שישימו אתכם על הרצפה. ויש ראיות, הרב יהודה פתיה כותב שהייתה איזה רוח בכף הקלע שהיא אמרה, גילתה לו ששמו אותה על הרצפה, היה לה קורת רוח ונחת. ביזיון, אבא שלי על הרצפה, גוואלד. כן, זה הכבוד של אבא שלך, מותר. גם חזקיה, מלך יהודה, יהודה מודבט ברכות, גירר את אבא שלו על מיטה של חבלים, כאיך ידלה אבא לכפרה, כדי שיהיה לו כפרה. אז כאן, יש כאן כפרה. לכן כשגם אם נאמר שהאבא הזה היה צדיק יסוד עולם וקדוש ומלובן ואף אחד לא מכיר אותו וצדיק נסתר, עדיף שלא יעשו לו כזה מבנה. למה? גם אם הוא היה ראוי לו. למה? כי איך ידלה אבא לכפרה? שממעטים מהכבוד של המת, יש לו כפרה על זה. ומה הראיה יותר טובה מאשר המעשה שמובא בירושלמי עם, עם הבחור הזה שהחבר שלו נפטר והיה תלמיד חכם עצום? אתם מכירים את הסיפור? אז היה סיפור בקיצור עם איזה אחד שנפטר תלמיד חכם, ואז באו הגויים ובאותו יום מת בן בעיה המוחס. למה קראו אותו בן בעיה? כל מקום שהיה בא היה עושה בעיה. רשע היה. והגמרא מספר את הסיפור שבאו השודדים מדיר אל בלח, מרפיח, מעזה, ועזבו את שתי המיטות וברחו. המיטה של הצדיק והמיטה של הרשע. באו נושא המיטה של הרשע ולקחו של הרשע ולקחו את המיטה של הצדיק. מי היה שם? איזה אנשים שיקור פרצוף שלהם, יש אנשים, איזה פנים, איזה פנים, איזה... עם הכובע והשטריימל, איזה פנים, אתה לא יכול להסתכל על הפנים שלו, זה, אל תסתכל על פני רשע. אוי ואבוי, איזה פנים. אז יש אנשים כאלה, אנשים באו מסכן, שרו לו שיר של ביאליק ואחד העם, הביאו שם ערק ופרחים, ושמו אותו, ככה הצדיק נקבר. והרשע באו כל הצדיקים, והיה מבסוטים, ובא החבר שלו, הוא זועק מרה. מה זה, זה הצדיק, זה אומרים לשקט, אתה נשתפשה עליך דעתך, עשו לך צ'קלם באחד הארגויים, באו, נתנו לך, אתה כבר השתגעת ירש לקישה, השתגעת מהחברות שלך שנפטר. עזוב, לא שמעו אותו. אומרת הגמרא, בא אליו בחלום החבר שלו, ואמר לו, תנוח דעתך שאני בגן עדן. אמר לו, למה זכית ללוויה כזאת עלובה? אמר לו שפעם אחת תנחתי תפילין של ראש לפני תפילין של יד, ועל זה רצו לפרוע ממני בעולם הזה, ופרעו ממני על ידי לוויה רעה. ומה זכה אותו רשע? יש מי שאומר, פעם אחת נאבד לו כיכר של לחם, ואני לקח, והוא לא אמר לו כלום כדי לא לבייש אותו. אז על זה ניתנו לו, נתן לו שכר פה בעולם הזה. מכאן אתה רואה שמשלמים לאדם גם בלוויה. היה נשיא לא מזמן, שמיזיסטון הגיע אפילו ללוויה שלו כמובן. כל אחד הגיע ללוויה שלו. מה קרה? לוויה גדולה זה כבוד שמשלמים לו פה ומעבידים אותו. מה שאומר הפסוק, הוא משלם אל שונאיו, אל פניו לעבידו לו, יאחר אל שונאיו, אל פניו ישלם לו. סוף פרשת ויתחנן. רש"י כותב, משלם בחייו. אני כתבתי, לאו דווקא. משלם לרשע על פניו גם במותו. בלוויה גדולה גם משלם לו. כי על ידי לוויה גדולה, על ידי שבחים, על ידי תררם, על ידי מבנה, כל זה משלם. משלם לו. טוב, מה נעשה צדיקים? צדיקים לא יורד להם מהשכר. כנראה שזה מה שהיו נוהגים במרוקו, יש את זה הרבה. נהגו לעשות את כל ה... אני חושב על הרב משש, גם על הקבר של הרב משש, נכון? תתקנו אותי. יש לו כזה מבנה. אני חושב, אני הייתי גם אצל הרב יהודה פתיה, גם יש לו כזה דבר, כמו כיפה כזאת עם איתורים. כנראה שהם אין להם הורדת שכר, אדרבה, יש בזה עניין, נציין את הקבר, שידעו לאן ללכת. איך שלא יהיה, יצא מכאן שוודאי ראוי לו לא לעשות את זה. וכתבתי שם תשובה ארוכה בעניין הזה של הקברות. אז לא הספקנו את כל השיעור, בעזרת השם בשבוע הבא אנחנו נמשיך את הסוגיה הזאת. הקדוש ברוך הוא יגזור עלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לבך חרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויהיה.